לא כל עסק צריך פרזנטור, אבל כל מותג צריך אופי. המסעדות בדרום נראות דומה כל כך, כולם מבטיחות אוכל טעים, שירות טוב ומחירים הוגנים. אבל הלקוח לא זוכר הבטחות, הוא זוכר חוויה. ופה נכנסת הפרסונה של העסק שלך. זו דמות פיקטיבית עם אופי, שפה והתנהגות שמייצגים את הערכים והאישיות של העסק. והיא זו שמכוונת כל מסר שיווקי מהמודעה ועד המפית. המותג שלך הוא לא המסעדה של איציק, אלא דמות שנקראת הקצב של הדרום. איש של בשר, מדבר בגובה העיניים, חם, גברי, אבל עם הומור. מבין בבישול, אבל לא מתנשא. והוא כותב בפייסבוק, היום נצלה לך אנטריקוט שאפילו הדיאטנית שלך תתאהב בו. ולא תפריט חדש השבוע. כשהמותג שלך מדבר כמו בן אדם, אנשים מקשיבים. וכשהוא עקבי, הם מתאהבים. רוצה לעצב לעסק שלך פרסונה שתבלוט מהמתחרים ותדבר בשפה של הקהל שלך? שלח לי הודעה ונתחיל לייצר מותג עם נוכחות.